כל יום משרתכם, אחיכם הקטן, מגיע לארמון המלך, חמוש זר של שושלים. כל יום, טרם אכנס לדרך, דופק בשער בית המלך, חנווני, בלבוש מכובד, אשר מציע סחורתו לשומרי בית המלכות. פרחים כל מיני מקושטים חוטי זהב בעטיפות עדינות, אשר יוצבו על שולחן המלכים לדבריו, וימשכו מהם ברכה. כל יום יוצא אותו חנווני, יגע כעבור שניות אחדות של ויכוח עגול אדום עם שומרי שער המלכות המסרבים אפילו לשמוע לדבריו. רואים אותו אנשי השכונה המלווים ומשרתים למלך, ורואים אותו נשותיהם של שרים ומשנים וסופרים ואנשי חיל, ובראות דמותו הנכבדת מתגלה מגינת הארמון הזעיר, חושבים אותו למוצא חן במלכות ומתחרים על סחורתו על תומה. לא כן יקרה למשרתכם, אחיכם הקטן, המגיע רק אז לבית המלכות, חמוש זר של שושנים, עולה מדרגה על מדרגה אל מול השער הזוהר. בשירה וטוב לבב מציג כנף בכנף את טיב התענוג הנזדמן מתוך מתנת ידי. נועם הדברים מושך אליי את השומרים העומדים מולי ומביטים עליי בחמדה, ותמיד יקום מי מהם וישים יד על התרצה בחילת ליבי בין הפרחים לחוטפה מהמתחתי ויובילה אל פני המלך. האיש השלישי מזדמן מתישהו, בהמשך הבוקר, סוחב עגלה, איתה נכנס לצד האחורי אל שער המשביר של הארמון. עם המשרתים הממונים הוא נושא ונותן, עם היחידים שיאנשו, אם אפילו ליום אחד לא יתייצבו זרי פרחים טריים בכבוד המלך. נושא ונוטל והולך בשקט וצנעה, לנוח לנפשו טרם יחזור מחר, כמו כולנו, אל הגינה אשר מצד מזרח של הארמון, בה הגננים קוטפים מדי יום את הורדים ומוסרים אותם לפי דרכנו, לכולנו בחינם. אחד עשיר ואחד רש, ואחד אשר יגיע פרי ידו להיכלות לפני הצהריים, ויצווה המלך לממנו לפי כלכלתו מאוד, כי לעולם חסדו ויקרים לו אוהביו. בוקר טוב חברים, ברכותיי אתכם.